אז שלום לכולם, ואני טלי בר-לב ציון, ובאמת ככה גם מובילה תפיסה בארץ וגם מלווה ארגונים ביישום של תפיסה שנקראת Customer Obsession. אני באה מעולם הייעוץ, אני בהכשרה שלי מהנדסת תעשייה וניהול ובוגרת התוכנית הזאת. ואני אעשה ממש בקצרה, כי הרעיון שלי כאן הוא באמת לתת במה למנהלים, שאני אודה לכל אחד ואחד באופן אישי על זה שהם הגיעו לכאן בשביל לשתף בחוויות שלהם ובניסיון שלהם בליישם תפיסות כאלו. אז אני רק אעשה איזושהי הקדמה, ובין ההרצאות אני אתן ככה את הנקודות שלי וניתן להם את הבמה. לפני הכל אני רוצה כמה עובדות מתוך מחקר מי שכתב אותו זה דוקטור נדב גולדשמיט. אני מזמינה אתכם, אם יש לכם הערות, התנגדויות, הסכמות לעובדות שכתובות פה, אני מזמינה אתכם להגיב תוך כדי. אז קודם כל, מעל 90% מהמנהלים הבכירים אומרים שחוויית השירות היא קריטית להצלחת החברה. במסגרת ככה, מה שאני עושה, אני נפגשתי עם הרבה מאוד מנהלים, ואני חייבת להודות שאני אף פעם לא נפגשתי עם מנהל שאמר לי שהשירות הוא לא קריטי להצלחת החברה. כלומר, לא יושבים מנהלים בארגונים שלא מאמינים שזה נכון. מצד שני, רק 10% מהעובדים מאמינים שהמנהלים שלהם מתכוונים לכך. ואיפה נוצר הדיסוננס הזה? בדרך כלל מהעובדה שרוב המשאבים לא מופנים למקומות האלו. ואז למרות שאנחנו שומעים שעד כמה זה חשוב, ומצד שני, תמיד המשאבים מופנים למקומות אחרים, נוצר אצלנו איזשהו דיסוננס, שבא לידי ביטוי במספר הזה. 80% מהמנהלים אומרים שחוויית השירות שהארגון שלהם מספק היא טובה מאוד. אני חושבת שזה קודם כל מגיע מהמקום הזה שיש להם, כן, רצון טוב באמת לתת שירות טוב. כלומר, אף אחד לא יושב בכיסא המנהל ויש לו רצון אחר. יש רצון כן לתת שירות טוב, ובדרך כלל החוויה של המנהלים מהמקום שהם נמצאים בו ומהשיח שהם נמצאים בו ומרובד הדברים שהם נפגשים בהם, החוויה היא כזו. מצד שני, רק 8% מהלקוחות חושבים כמוהם. 30% מהלקוחות עוזבים את הארגון בגלל שקיבלו מוצר או מחיר טוב יותר במקום אחר, ומצד שני 65% מהלקוחות יעזבו בגלל שהם לא קיבלו יחס אישי או שהם קיבלו יחס אישי לא טוב או חוויית שירות באיכות ירודה. אני רואה שאתם לא מגיבים, זה אומר לי שאתם מסכימים בגדול עם הנתונים האלה, נכון? אוקיי. הדבר, מה? באלה מהדיסוננס. מה שצריך לזכור, ואני חושבת שכעובדים בארגונים, במיוחד בארגונים גדולים, בארגונים מסורתיים, 100% מהמקרים, 100% באופן כללי, כן, הלקוחות הם הסיבה שיש לנו מקום עבודה ושהארגון שלנו ממשיך לפעול. עכשיו, אני חושבת שהרבה פעמים כשאנחנו עובדים בארגונים, אנחנו הרבה פעמים עובדים בשביל הארגון, הרבה יותר מאשר שאנחנו עובדים בשביל הלקוחות של הארגון, ואני מניחה שאתם הרבה פעמים מרגישים את זה בעצמכם, וחלק מהאנשים שהתייחסו לשאלות ששלחתי גם ענו תשובות שבאמת הראו שרוב כובד משקל היומיום שלהם באמת עוסק בארגון ולא בלקוחות של הארגון. אנחנו נעמוד על ההבדלים האלה עוד מעט. אז הכנס שלנו נקרא ערך משולש, לקוחות, עובדים, בעלי מניות, איך עושים את זה, והרעיון הוא שבאמת בשביל לייצר משהו אחר עבור הלקוחות שלנו, שתכף אנחנו נראה את זה דרך הדוגמאות שהבאנו היום, אנחנו צריכים לממש את זה בכל אחד משלושת הדברים, אוקיי? להביא את הערך הגבוה ביותר ללקוחות שלנו, להביא את הערך הגבוה ביותר לעובדים שלנו, כי בסופו של דבר הממשק הגדול ביותר של הלקוחות שלנו הוא עם העובדים שלנו, וזה דבר שעובר הלאה. וכמובן, להשיא ערך לבעלי המניות, מן הסתם אנחנו לא מדברים פה על שום ארגון לשם שמיים, עד כמה שזה מרגיש שאנחנו רוצים לעשות טוב עם העולם, זה לא, אנחנו מדברים פה על ארגונים שהם ארגונים למטרות רווח, הם ארגונים ששורה התחתונה היא קריטית להצלחה שלהם, ובלי זה הם לא ימשיכו להתקיים, וזה צריך להיות לנו מאוד מאוד ברור. אני רוצה לתת דקה אחת הנושא של הליווי האקדמי של דוקטור בועז תמיר, שלצערי לא יכול היה להשתתף היום בכנס הזה, אבל הוא היה השנה שעברה בכנס. והוא בעצם מוביל תפיסה שנקראת לין,
והוא גם מנהל הארגון הזה, הלין הישראלי. אני בטוחה שאתם נפגשתם במושג לין במהלך ככה גם הלימודים וגם הקריירה שלכם. כשאני למדתי את המושג לין, למדתי אותו במסגרת הלימודים שלי באוניברסיטת בן גוריון, בתואר של הנדסת תעשייה וניהול, ואני למדתי אותו במושג הישראלי שלו, ניהול רזה. כשבעצם המטרה, דרך היישום של הלין, הייתה לייעל ככל שניתן את המשאבים של הארגון, בשביל לייעל את הארגון, אוקיי? בשביל לצמצם את המשאבים. המטרה שלשמה בעצם הם, ובועז תמיר הוא אחד מהיוזמים של הלין באוניברסיטת MIT, הייתה בעצם הפוכה לגמרי מאיך שאנחנו לומדים אותה ואיך שאנחנו מפרשים אותה היום. הייתה בעצם איך אנחנו יכולים לייצר את הערך הרב ביותר עבור הלקוחות של הארגון, ובעצם ההתייעלות היא לטובת הלקוח ולא לטובת הארגון. והשאלה שוב, כמו שגם אבי ככה שאל, האם זה אפשרי? האם זה עדיין נשאר כלכלי לארגון שלנו? והאם זה כדאי לנו בכלל כארגון לעשות את השינוי הזה? בלין הם מדברים על 3 עקרונות בסיסיים. העיקרון הראשון אומר קודם כל למצוא את התכלית של הארגון. כלומר, איך אנחנו יכולים להביא את הערך הרב ביותר ללקוחות שלנו? בעצם זו תהיה התכלית שלנו, ובזה גם הוא יבדל אותנו מארגונים אחרים, מארגונים מתחרים. הדבר השני הוא איך אנחנו יכולים ליישם תהליכים שהם יעילים עבור הלקוחות שלנו. למה אני מתכוונת? תהליכים שהם יעילים עבור הלקוחות שלנו. אם יש לדוגמה תהליך בארגון שהוא לא מביא שום ערך ללקוח שלנו, לצורך העניין, על פי התפיסה אנחנו צריכים לבטל אותו לחלוטין. עכשיו, אם אתם ככה מנסים לחשוב רגע על תהליכים שקורים בארגונים שלכם, רוב התהליכים, ואפילו שהם יכולים להיות קלים או מסובכים, הרבה פעמים אנחנו בוחנים אותם למול הארגון עצמו, ולא בעיניים של הלקוח, והתפיסה הזאת אומרת, בואו נבחן את זה, האם בכלל התהליך הזה, לא יודעת, לשלוח טופס כזה וכזה, הוא מביא ערך ללקוח, אם כן ואם לא, אנחנו נבטל את התהליך הזה. והדבר השלישי שהתפיסה הזאת אומרת, זה בעצם האנשים, התרבות. איך אנחנו מייצרים תרבות של אנשים שבסופו של דבר יכולים להעביר את זה הלאה. אז אנחנו מאמנים אותם בעצם בלתת את הפתרונות. שלום. בעבודת צוות ובהרבה מאוד דברים שקשורים לתרבות של הארגון. אז השאלה הבסיסית בעצם שנשאלת, אתם רואים? אפשר לכבות את האור? אם לא, תגיד לנו, בסדר? השאלה הבסיסית בעיניי היא באמת למי אנחנו נותנים דין וחשבון בארגון שלנו. והתשובה אולי הראשונה שהיינו נותנים כאן, אתם רוצים לענות על זה? למי אנחנו נותנים דין וחשבון? מה? לא מזהה מאיפה באה התשובה. בעלי המניות? אוקיי. אז זאת בעצם השאלה הבסיסית שאיתה אני רוצה שאנחנו נפתח את היום ואותה אני רוצה שאתם גם תזכרו. כי האם זה באמת בעלי המניות? והיום אנחנו מבינים, ואני חושבת שאנחנו גם שומעים ארגונים, ואני שומעת ארגונים שמדברים על זה, אנחנו לא מחפשים בעצם להביא את הערך רק לבעלי המניות, אלא לכל בעלי העניין. ומי הם בעלי העניין? עובדים, מנהלים, לקוחות, ספקים, נכון? כולם. גם החברה, גם הסביבה וכולי. ואני חושבת שכולם כבר מדברים על זה, ואם אתם תראו גם בחזון של ארגונים, הדבר הזה הוא כבר ידוע וברור ומדובר. אבל השאלה העיקרית, ומה שאני רוצה שנצא מפה היום הזה, ואחרי שתשמעו את המנהלים שמדברים על זה, זה איך אנחנו בפועל מיישמים את הדבר הזה ואת האחריות שאנחנו מביאים לכל בעלי העניין ולא רק לבעלי המניות. אז קודם כל, והשאלה שנשאלת אולי, קודם כל באמת האם זה כדאי לנו כארגון? כי אם אנחנו ארגון מסורתי שמצליח, אז למה כדאי להשתנות? למה בכלל כדאי להביא בחשבון עוד גורמים, כן? אולי זה סתם באמת יהווה מכשול להצלחה של הארגון שלנו. אז יש באמת ארגונים שעושים את זה כי יש להם איזושהי חרב מונפת על הצוואר. יש ארגונים שיעשו את זה בגלל רגולציה, והם יהיו מחויבים לשנות דברים מאוד מאוד בסיסיים בתוך הארגון שלהם. ויש עוד דבר אחד שהוא ככה שצריך לזכור אותו, ובשביל זה אני אבקש מכם לרגע אחד להוריד את הכובע שלכם כמנהלים בארגונים ולחבוש כובע חדש כלקוחות. והרי אנחנו כולנו לקוחות כל הזמן
בכל מיני צורות, נכון? אז כלקוחות, אם אני מסתכלת על זה קצת אחורה, קצת איך שהיינו פעם, אז היינו קצת לקוחות עצומי עיניים, והלכנו בצורה יחסית עיוורת אחרי תאגידים, אחרי חברות גדולות. קיבלנו באופן יחסי בצורה שלווה את כל מה שהם מכרו לנו, נכון? ואחד הדברים אולי שאנחנו אני מסתכלת על זה קצת מהצד כיועצת, אבל אחד הדברים שארגונים בעצם הלכו עם זה ואיך הם יישמו את זה בסופו של דבר, דרך הערכים של הלקוחות בעצם דרשו. והם היו זמינות ויעילות ואדיבות ואחידות, ואולי יש עוד ערכים, אבל בגדול אלו הדברים שעליהם נשענו, ואלו הדברים גם כארגון שאותו פיתחנו. אז אם יצרנו אגף לקוחות שלהם, אז אלו הדברים שעל בסיס הערכים האלה בעצם יצרנו אותו. אבל כמו שאנחנו יודעים ומרגישים, גם אנחנו כלקוחות, העולם משתנה. וזה אומר שאנחנו לקוחות הרבה יותר חכמים, והרבה פחות אולי ניזונים ממה שהארגונים מספרים לנו, אוקיי? אנחנו כבר לא קונים מוצרים מפרסומות, אנחנו בעיקר ניזונים מהלקוחות של הארגון, מהחברים שלנו, מהמשפחה שלנו, ומהדברים האלו, ופחות ממה שהארגון יספר לנו על המוצרים שלו ועל השירות שהוא נותן וכו'. והצרכים בעצם כתוצאה מהדבר הזה, אולי עוד אנקדוטה קטנה, זה שגם הטכנולוגיה פה היא לטובתנו כלקוחות, כי אנחנו בכל רגע נתון יכולים להרים קמפיין אדיר, שיכול לשנות לחלוטין את הארגון, אוקיי? ואת המניות שלו. ואחד הדברים שקרו כאן כתוצאה מהדבר הזה, זה גם הערכים שאנחנו כלקוחות מחפשים, והצרכים שלנו השתנו בעצם. נוסף פה, כלומר, אני לא מבטלת את הערכים האלה שעליהם נשענו ונבנו הארגונים בעבר. אבל נוספו פה דברים אחרים לגמרי, כמו אמינות והגינות ושקיפות ופרואקטיבית, כלומר, יוזמה של הארגון לשנות את הדברים. כשבעצם, אם אנחנו מסתכלים על הערכים האלה של זמינות ויעילות ואדיבות, אנחנו מדברים על משהו שהוא מאוד מאוד תפעולי. אז הוא לא קל ליישום, והוא דורש משאבים בארגון, והוא דורש היערכות וכולי. אבל אפשר לשפר את הזמינות ולשנות את היעילות ולהגדיל את האדיבות וכולי. אבל לייצר אמינות ולייצר הגינות ולייצר שקיפות ויוזמה של ארגון, זה דורש משהו אחר, משהו הרבה יותר עמוק, אוקיי? משהו שהוא לא רק תהליכי, הוא הרבה יותר תפיסתי, שהארגון צריך לקחת על עצמו מבחינה גם אסטרטגית. אז אנחנו מבינים שנוצר צורך, ואותם הערכים שאנחנו רואים שכתובים כאן כבר כתובים בהרבה מאוד הצהרות של הרבה מאוד ארגונים שאתם לקוחות שלהם. השאלה היא, ואולי הקושי העיקרי זה באמת ביישום של הדבר הזה. אז החדשות הרעות בעיניי מבחינתי זה שאין שפנים בכובע. כלומר, זה לא איזה משהו נורא נורא מהיר וקל ליישם את השינוי. ובעצם צריך לחזור ולמצוא את התכלית, ופה גם הקשר בין הלין לתפיסה של Customer Obsession. ברגע שהארגון מוצא את התכלית שלו ואת הערך הכי גבוה שהוא יכול להביא ללקוחות שלו, ובזה הוא גם יבדל את עצמו מארגונים אחרים, אפשר להתחיל בעצם להביא את הדבר הזה. ואולי הבשורה הטובה היא שלפחות בראייה של Customer Obsession יש 3 עקרונות בסיסיים שאם אנחנו נאמץ אותם לתוך הארגון שלנו, לתוך התכלית שלו ולתוך ה-DNA שלו, אנחנו נוכל אולי להתחיל, כמו שאבי אמר, לשנות במשהו, בקצת, את התפיסה של הארגון, ובזה לקרב אלינו את הלקוחות ולחזק איתם את הקשר. אז העיקרון הראשון מדבר על חשיבה לטווח ארוך, ולא רק על העסקה הנוכחית. יש פה קושי כבר בתחילת המשפט, כי היום אנחנו יודעים איך בנויים ארגונים, ואיך גם התגמול של המנהלים בארגונים, ומנהלים בדרך כלל באים לנהל עסק למשך 2 וכבר מחפשים את הדבר הבא, וגם התגמול שלהם מבוסס על טווח קצר, ואנחנו גם דורשים מהם בדרך כלל לתת תוצאות בכל רבעון ורבעון, נכון? ולמרות זאת אנחנו אומרים חשיבה לטווח ארוך, ואתם גם תראו כאן בדוגמאות אחר כך מתוך הארגונים, איך בעצם הדבר הזה הוא מחויב המציאות. כלומר, אנחנו חייבים להסתכל על הדברים פה כטווח ארוך, כי זה לא דבר שאנחנו יכולים לייצר ברבעון. התוצאות שלו בדרך כלל יהיו יותר ארוכות טווח. מה הכוונה לא רק על העסקה הנוכחית? בדרך כלל כשאנחנו מייצרים אינטראקציה עם הלקוח,
אז אנחנו רוצים לנהל את האינטראקציה הזאת בצורה כזאת שאנחנו נצא עם משהו, נמכור לו משהו. הרעיון בעיקרון הזה אומר שבכל אינטראקציה אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מייצרים את העובדה בכלל שתהיה אינטראקציה הבאה, אוקיי? איך אנחנו יוצאים מתוך האינטראקציה הנוכחית, לא במטרה להשיג את מה שרצינו באינטראקציה הזאת, אלא בשביל שהקשר הזה יימשך ויהיה ארוך יותר. אני אתן לכם דוגמה מחברת זאפוס, שזו חברה שאתם מכירים אותה. חברה שהתחילה בזה שהיא מכרה נעליים באינטרנט. נעליים. היום היא מוכרת הכל. היא נמכרה בזכות ה-DNA הזה שלה בעסקה הכי גדולה בתולדות אמזון לאמזון. ובעצם אחד הדברים שהם מספרים ושהם מתנהלים, ואפשר גם לקרוא על זה באתר שלהם ובחוויות של הלקוחות שלהם, כשלקוח מתקשר ורוצה לקנות נעליים, הנציגים שעונים לו מחויבים להעלות את האתרים של חברות מתחרות. ובמידה והם רואים שבחברה מתחרה יש את המוצר שהלקוח רצה במחיר יותר טוב וכולי, כלומר בצורה שתתאים יותר ללקוח, הם קודם כל יפנו אותו לאתר המתחרה. וזה ככה אולי בצורה קיצונית, להסתכל לא על העסקה הנוכחית, אלא על העסקה הבאה, ואני רואה שאתם מחייכים, איך יכול להיות דבר כזה, וכן, הם עושים את זה, ובזכות זה הם קודם כל דואגים לזה שכשהלקוח ירצה לקנות שוב נעליים, הדבר הראשון שהוא יעשה, הוא כמובן יתקשר לזאפוס, אוקיי? וכמובן החברים שלו ובני משפחתו. העיקרון השני מדבר על להכניס את הלקוח לדירקטוריון, וזה כמובן בצורה מטאפורית אנחנו יכולים לדבר על צוות או על כל דבר שלא תרצו בארגון שלכם, ישיבת הנהלה, ישיבת צוות, לאו דווקא ישיבת דירקטוריון. אבל המהות שעומדת מאחורי הדבר הזה, זה כל הזמן שהלקוח יהיה לנו ככה בראש. זה לא קורה בארגונים שלכם, אבל בארגונים אחרים שאני נמצאת בהם, אני שומעת את השפה שמתנהלת על הלקוחות, את שמות החיבה שאנחנו מכנים לקוחות. המעצבנים, המטומטמים, שלא יודעים, והרבה פעמים היה באמת עולם הרבה יותר נוח וקל, אם היינו יכולים לנהל את החברה שלנו בלי ההפרעות האלו של הלקוחות. אבל מאחר וזה לא ככה, אז אנחנו צריכים להכניס את הלקוח לדירקטוריון, כלומר, להיות במודעות הזאת בכל רגע נתון ובכל החלטה שאנחנו מקבלים. העניין הוא שברגע שאנחנו נכניס את הלקוח לדירקטוריון, ואנחנו נוודא שבכל החלטה, קטנה כגדולה שאנחנו לוקחים, הלקוח היה מרוצה לשבת פה בחדר ולשמוע שזו החלטה שקיבלנו, שזאת השפה שדיברנו, שזו ההתנהלות שאנחנו מתנהלים בה, אז אנחנו עושים לעצמנו את הקשר איתו הרבה יותר נכון והרבה יותר חזק. הדבר השלישי זה להתמקד בלקוח הקיים ולא בלקוח הבא. שוב, אנחנו יודעים היום וגם ממחקרים של צרכנות, אנחנו רואים שבעיקר ההחלטות הצרכניות שלנו נובעות לא ממה שהארגונים מספרים לנו, אלא ממה שהחברים שלנו מספרים לנו והמשפחה שלנו מספרת לנו, והם בעצם הלקוחות שלנו. ולכן חשוב לנו במקום להתמקד בלהביא לקוחות, שזה דבר גם מאוד מאוד יקר, אלא להתמקד בלקוחות שלנו. בוא נגיד שמבחינה קיצונית, התפיסה הזאת מדברת על זה, שאנחנו ניקח את כל תקציב השיווק שלנו ופשוט נעביר אותו לתקציב השירות שלנו. ואגב, זאפוס, החברה הזו, עושה גם את זה. היא בעצם לא מפרסמת, אני מניחה שהנה, עובדה, כאילו, זה שלא שמענו על זה, זה לא עובדה, זה כנראה לא משרת את המטרה, אבל היא לא יוצאת בקמפיינים פרסומיים, אלא היא משקיעה את הזמן הזה בלקוחות. אחת הדוגמאות שהם מדברים, וגם באמת אפשר לקרוא על זה ולשמוע, זה שבמוקדי שירות שלהם לא מודדים את הנציגים בכמה זמן הם דיברו עם לקוחות. יש להם את מרחב הזמן שהם צריכים בשביל לדבר עם הלקוח ובשביל לייצר את האינטראקציה הכי נכונה, שבסופו של דבר היא אינטראקציה שיווקית, אפילו שהוא יתקשר למשהו שאנחנו היינו קוראים לו משהו שהוא שירותי. אז זה המשמעות של להתמקד בלקוח הקיים ולא בלקוח הבא. אני רוצה שתראו איזושהי דוגמה ליישום של תפיסה כזאת בחברת גבייה דווקא. בארץ זה לא כל כך מקובל, אבל בארצות הברית הרבה פעמים משתמשים בחברות גבייה, והאסוציאציה, אני חושבת שלנו, כשאנחנו מדברים על חברות גבייה, זה משהו מאוד כוחני ומאוד ככה לא נעים ומפחיד, ובואו תראו מה החברה הזאת עשתה.
ואיך זה קשור ל-Customer Obsession. Finally tonight, if Uncle Sam does reach the point where he can't pay his bills, he can only hope that the debt collector who comes calling is as understanding as the one Steve Hartman met. I'm Scott Pelley. אוקיי. אז בעצם אני חושבת שאחד הדברים המעניינים בדוגמה הזאת זה שאנחנו לא מדברים על לשפר את השירות ללקוח, אלא לנסות לייצר מודלים עסקיים חדשים שבאמת יביאו את הערך הכי גדול ללקוחות שלנו בצורה שבאמת תצליח לבדל אותנו כארגונים בתחרות הגדולה מאוד שיש וגם בשינויים הגדולים שיש בענפים ותצליח על ידי זה שאנחנו מחברים אלינו את הלקוחות להשאיר אותנו כארגון מצליח וצומח לאורך זמן. דוגמה נוספת מאוד מאוד יפה זה מתוך דווקא מלונאות, שאחד הדברים אולי בארגונים שמעכבים אותנו בדברים האלה, זה שבעצם יש כל מיני החלטות שאנחנו לא תמיד יודעים, כלומר אנחנו יודעים שככה, זאת ההחלטה, כמו לדוגמה שחייבים לעזוב מלון בשעה 11, שזה אחד הדברים אולי היותר מעצבנים ומרגיזים כשמגיעים לבית מלון. ולפעמים סתם, כן? כי המלון ריק לגמרי, עומד ריק, אבל בשעה 11 חייבים לעזוב. ואותה רשת מלונות בעצם, שהיא חשבה על הדבר הזה ויצאה מתוך הצורך הזה של לקוחות, אמרה, אתם לא חייבים להישאר, אתם לא חייבים ללכת, אתם יכולים להישאר, אתם יכולים להישאר כמה שאתם רוצים. ואגב, הם גם לא גבו כסף על הזמן הנוסף שהם נשארו, כמו שנגיד היום, אם אנחנו עושים לייט צ'ק-אאוט, אנחנו משלמים עוד לילה וכולי. ואחד הדברים היפים שקרו, זה שהחזר על ההשקעה שלהם היה עצום. כי בסופו של דבר אנשים נשארו, אבל המשיכו לשלם על כל השירותים מסביב שהמלון נותן, כן? על המסעדות, על הספה, על שירות החדרים וכולי. וכמובן שהחזר ההשקעה נבע גם מזה שאנשים סיפרו על המקום הזה, אוקיי? והמשיכו לבוא ורצו להישאר. אז זה עוד דוגמה בעיניי לניסיון לייצר מודל עסקי חדש ולא לקחת את התהליכים הקיימים כבר בארגון ולשפר אותם, להמשיך לשפר את הדברים שאנחנו עושים ממילא. אז זהו, אני סיימתי, והיום אנחנו באמת ככה נשמע גם את אלון קצף מדייוויד שילד וגם את ערן יוסף משטראוס וגם את אריאל מונין מאלעד ואת רוזה מנייס שהיא גם בוגרת התוכנית. ואני מקווה שבאמת, ואני באמת מקווה ואני גם מאמינה שאחרי היום הזה כל אחד מכם יוכל לקחת לפחות משהו אחד שהוא יכול להתחיל ולגלגל בתוך הארגון שלו ולהתחיל ליישם אפילו בחשיבה ובתפיסה בתוך הארגון.